של זמן. שנה, שנתה, אפילו שהוא יהיה הכי טוב בעולם. תמיד אשתו, גיסתו, עיניי, אין פה לבעל, תרוויח כמה שקלים, אבל אתה לא צריך שותף. אתה לא יודע מה ילד יום. מה ילד יום. כמו שאמרנו, אדם לא יחבל את כל האוכל שבחוד נשים עבוד לחבוד מתחת למיטה שלהם, כל הפסק זמן, את הרבע לשבע, הרבע לשתים עשרה, הרבע לתשע. לא יודע מה העניין הזה רבע לשבע, מי שאכל את זה בשמונה, יש בזה איסור. מה יש ברבע לשבע? רק רבע לשבע, 28, לא יודע. אם הוא יאכל את הבפלה הזה ב-20 ל-12, אז מה עשה בזה איסור? אבל לא עושה. עשה. איך הם עשו לאדם? רבע לשבע. יענו בשבע, יש לך דף היומי, אז רבע לשבע. כן, אז לא לכבות אוכל מתחת למיטה. למה? תביא טומאה לעולם. כל אישה שואבת לתחום ולאכול את זה ואת זה, מקומה למעלה, מי שיושן, לא תאכל, זה מביא תומה לאדם. כפיים תראה, אדם יש לו חרדות, פחדים, בלבולים, והרופא נותן עוד כדור, וכך עוד כדור, וכך עוד שיחה, עוד זה. אז אם אישה נכנסה לחרדות ופחדים, שתקרא פתח אליהו הנביא. זה דבר יחידי מהזוהר שיכול לתאר את האישה. זוהר, זה פוגע באישה. זה הרבה חילוניות, עם חיים. אחד אמר לי הרב, יש בדיזנגוף שם קבלה לב שבת, כולם מגיעים מכוניות, עושים קידוש, מדליקים נרות שבת ולומדים קבלה וזוהר ומעשנים, חלק מעשנים סמים. זה משרה מישראל. אבל זה מזכיר לי שסיפר לי שוטר אחד לפני שנה, בחוף ז'בוטינסקי, רואה אותו נוסע בלי אורות, צריך לו ברב כל תעמוד בצד, שבת שלום, מגיע לך דוח. למה? הוא לא, אתה נוסע בלי אורות. זאת אומרת, אתה לא מתבייש, אני לא מדליק אורות בשבת. אז אישה, בסדר, אני מכיר יש כאלה חילוניות, אוהבים ללמוד תורה ולא מקיימים, בסדר. אבל אישה שלומדת קבלה, זה מזיק לה. אישה שלומדת, בייחוד שהיא צעירה, אם היא בוגרת ומיושבת ואין לה מחזור, היא יכולה. אבל אם היא צעירה, יום הולכת לקבלה, יום למועדונים, יום סמים, יום זה. קבלה זה מזיק לאישה. לכן אתה אומר בקבלה, אישה אסור לעשות תיקון חצות, אישה אסור לעשות ברכת הלבנה, אישה אסור לעשות ספירת העומר, וגם את הזוהר של ליל, הושענא רבה וחג שבועות, אם היא קוראת, זה מזיק לה. זה מזיק לה. זה לא שאם היא רוצה. אישה תניח תפילין, זה לא מזיק לה. היא יכולה. אישה יכולה לעלות לספר תורה, כך אומר מרן. אבל לכבוד הציבור היא לא עולה. אבל זוהר וקבלה, כי אישה היא ממלכות, זה מזיק לה. זה כמו שאתה קונה אותו ב-MV, במקום לשים 95 ניטול עופרת גולד דיזל, אתה אומר לו, אני בא לי לשפוך פפסי. מה קורה ל-BMW? הסתרק בחניה. אישה היא שורש נשמה אחר. אם היא תלמד קבלה, זה מזיק לה. אבל פתח אליהו הנביא, זה טוב, זה מועיד לפתיחת הלב. או אם היא לא יכולה, היא רוצה לנקות את הנפש, שתלך ביום שבת לספר תורה, בשעה שפותחים לספר תורה, תתקרב ותראה את האותיות של ספר תורה, כתוב בזוהר הקדוש שיוצא אור, וזה מנקה את האדם. השם יזכנו בעזרת השם, תן רפואה שלמה, הצלחה שפע, ראינו. בעזרת השם, משבוע הבא נתחיל הלכות פורים, עד פורים ופורים נלמד עד פסח, הלכות פסח, בעזרת השם. ועיקר אני מבקש לכם נשים, שאת הפסח הזה כתוב ושמחת בחגיך, והיית שמח. אני מטפל עם עשרות גברים שיש להם חרדת, יש להם חרדת, אני קורא לזה חרדת חגים. רק מגיע החגים, יש להם חרדה, פחדים. למה? האישה קונה, קונה, וניקיונות, אל תיגע פה, ואת לחלך פה, ונזקים, שפשפים, ועושים כאילו חמש. תעברו את החג הזה בלי הרבה לחץ, נקו בקטנה, וזה, ושלא יאכל במועצה, אבל תאכל בחדר מדרגות, וזה חמץ, וזה תיקר, וזה... תנו לעבור את החגים, ושמחת בחגיך, והיית שמח. כן ירצו ונאמר אמן.